חודשיים. וואי, כן, זה טורף. אני כאילו, זה נראה לי כאילו זה אתמול. הראשון לראשון, נכון? שמו לנו בטונדות. שמו לנו בטונדות במסוף. שאם יורים עליך, אז אתה יכול כאילו... בטונדות כאלה? אם יורים עליך? אז זה הקטע? כן. אתם יורים עליכם שם? לא. זה בדיוק הקטע. כאילו, יורים עליכם וצריכים בטונדות? וכאילו, אף פעם לא קרה שם שום דבר, אבל עכשיו זה כאילו... אמור לקרות. זה הזמנה לירי. זה הזמנה לירי. אז זהו, אז אני לא אבקש לך לבוא אליי יותר. לא, אני אבוא אליך, פשוט תבוא אליי יותר. למרות שאנחנו עדיין מוצאים יותר ביטויים הומופוביים גם בצבא, גם בכדורגל, גם בבתי הספר, למרות זאת, אנחנו עשינו צעד גדול. אז אני רוצה לכם, לבני הנוער שנמצאים כאן, אני רוצה למסור מסר של תקווה, ששינוי עושים לאט, לא בבת אחת. ושינוי עושים עם המון תקווה בלב. מי שרוצה ללכת רחוק, צריך להיות מוכן גם ללכת לאט. נכון. אנחנו נצליח להביא לכך שבסופו של דבר, אולי בעוד 5, אולי בעוד 10 שנים, לקהילה יהיו זכויות שוות. רוצה גם להגיד לכל הנערים ונערות שנמצאים כאן מסביב, אני רואה הרבה גם פנים חדשות, שאני פשוט, אתם צריכים לזכור ש... כמו תמיד, ואני תמיד חופרת ואומרת את זה, שאתם לא האנשים החלשים בחברה, ואל תתנו לאף אחד להגיד לכם את זה שאתם אנשים בחברה, אתם לא חלשים. בן אדם שחלש לא בוחר באמת שלו, ואתם בחרתם באמת שלכם. 90% מהאנשים בעולם חיים במסכות, ואתם חיים באמת אחת גדולה. ומגיע לכם כפיים. פרנס קיטס, רביעי ב9, ב-YES דוקו וב-YES VOD.